היי סיסטרס, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות בערוץ שלי, אז היוש. אני טל, ואני אוהבת לדבר בערוץ שלי על איפור, טיפוח, ביוטי, לייפסטייל, הורות ומלא נושאים כיפים. היום אני הולכת להתחיל את הסרטון קצת שונה. אני כן הולכת לדבר איתכם על שימוש בדרמה רולר. אני אתן לכם כמה טיפים כדי שבאמת הטיפוח שלכם יהפוך להיות שלב במהלך היום שהוא הרבה יותר אפקטיבי. אבל לפני שאני אתחיל, אני רוצה קצת לדבר איתכם על למה טיפוח הוא לא רק טיפוח בשבילי. אז הייתה לי קצת תקופה קשה שבה לא טיפחתי את האור שלי. זה משהו שאני מאוד אוהבת לעשות כבר שנים, ואני חוקרת את התחום הזה כבר שנים. היה איזשהו שלב שהרגשתי מאוד צורך לטפח את האור שלי, כי גם ראיתי את השינוי שהוא עובר. ברגע שאת מטפחת את האור שלך בצורה עקבית, רואים תוצאות, כאילו אין משחקים פה, יש תוצאות. באותו יום שהחלטתי, אוקיי, תקדישי לעצמך 10 דקות, רבע שעה, כדי לטפח את האור שלך, ותעשי לך מסכות כיפיות, ותמרחי לך את הקרמים שאת הכי אוהבת, אז הרגשתי כל כך טוב. זאת אומרת, כל האנרגיות שלי חזרו, ויש משהו בטיפוח, זה לא משהו באוויר, גם קראתי איזשהו מחקר, שבאמת אומר שברגע שאת מטפחת את עצמך, זה יכול להיות גם, אתם יודעות, בכל מיני תחומים בחיים, אם לסדר את השיער, או לעצב אותו, או לצבוע אותו, הולכת למספרה אחת לכמה זמן עושה לך טוב, מבחינה פסיכולוגית, זה גורם לנו להרגיש יותר טוב עם עצמנו, וברגע שאת מרגישה טוב עם עצמך, את מקרינה את זה לעולם, ואת בן אדם פשוט יותר טוב. אז זה הפך אותי ליום למחרת, הרגשתי כזאת פרש, רעננה, מלאת אנרגיות, חיובית יותר. אני כן רוצה לתת לכם לפני הטיפים בשימוש בדרמה רולר, אתן לכם טיפ אחד שלדעתי הוא הכי הכי חשוב, וזה תעשו, אם אתם מגלות שמשהו עושה לכם טוב, תהיו דבקות בו, וכמובן קורה, יש לכולנו תקופות בחיים, כן? אבל תפנקו את עצמכם, תפחו את עצמכם, תעשו דברים שעושים לכם טוב, כי זה יעשה אתכם בן אדם יותר טוב. אז היה חשוב לי לעשות את ההקדמה הזאת, ולהסביר לכם שטיפוח בשבילי הוא לא רק המראה החיצוני, התוצאות הסופיות שרואים, זאת אומרת, מחוץ לקנקן, אלא מה שיש בתוך הקנקן זה לי באופן אישי עושה כל כך טוב. אוקיי, אז לענייננו, לפני ההקדמה המוזרה הזאת, מוזרה, כזאת שונה, אני כן רוצה לדבר איתכם על דרמה רולר. האמת שנחשפתי לשימוש בדרמה רולר לפני יותר משנה, ומאז אני פשוט לא מסוגלת לעשות את השגרת טיפוח שלי בלי הדרמה רולר, בגלל ש בגדול אנחנו משקיעות המון כסף במוצרי טיפוח. יש לנו אופציה למקסם את המוצרי טיפוח שקנינו בכל כך הרבה כסף. כי מוצרי טיפוח טובים הם בדרך כלל לא ממש זולים. אז אם יש דרך למקסם את זה, זה עם הדרמה רולר. ברגע שאת משתמשת בדרמה רולר לפני המוצרים שאת מניחה, זה פשוט גורם לספיגה של המוצרים להיות יותר אינטנסיבית באור, ואז האפקטיביות עולה, ואז את רואה תוצאות יותר טובות. יש לדרמה רולר עוד המון יתרונות שאני אדבר עליהן במהלך הסרטון. קיימים היום המון מוצרים כאלה, חשוב לקנות מוצר שהוא באמת טוב ואפקטיבי. כמו שאת בטח יודעת, ואם את לא יודעת, אז מדובר על מחתים קטנות ברולר הזה, שהן בעצם פוצעות בצורה מאוד מאוד עדינה את האור, פותחות את הנקבוביות, מייצרות לנו אלסטין, קולגן, ואז בעצם ברגע שאת פוצעת את האור, החומרים, המוצרי טיפוח שלך נספגים יותר טוב. אני אדבר על זה יותר בהרחבה בהמשך הסרטון. אבל חשוב מאוד להשתמש ברולר שהוא טוב. הרולר שאני משתמשת בו הוא של חברת מייבן. אני מאוד אוהבת אותו והוא מאוד מאוד סקסי. תכף אתם תראו את הצלומי תקריב במהלך הסרטון. אני מאוד אוהבת אותו. זהו, אז אני ממש מקווה שהסרטון הזה יהיה יעיל וככה ילמד אתכם כמה דברים שאתם לא יודעות ועל שימוש נכון בדרמה רולר. אז אם בא לכם לדעת מה הטיפים שלי לשימוש ואיך אני משתמשת בו בצורה הכי אפקטיבית שיש, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז אני משתמשת ברולר הזה של מייבן על פנים נקיות. אפשר גם לשים לפני זה חומצה הלרונית, אני אוהבת לעשות את זה. מה שמיוחד ברולר של מייבן, שהוא מאוד זכותי, הוא לא מחליד להבדיל מרולרים אחרים, וחוץ מזה שהוא איזה יפה הוא, נכון? הצבע שלו שחור מט כזה, ממש סקסי.
כן חשוב שלא תשתמשו ברולר אם יש לכם אור אקנטי, וחשוב גם לחטא אותו לפני כל שימוש. אני עוברת עם הרולר ממש בעדינות עם יד קלה, בשיטה של שתי וערב. חשוב לא לעבור על אותם מקומות הרבה פעמים. אם יש לך אור בוגר, אני כן ממליצה ככה למתוח את האור ולעבור את עם הרולר בצורה קצת יותר אינטנסיבית. אם יש לך ניסיון עם רולרים, את יכולה להשתמש בו קצת יותר, לא באגרסיביות, אבל קצת יותר בצורה אינטנסיבית. אני מבטיחה לך שהתהליך הזה לא כואב אם את לא משתמשת באגרסיביות מדי, אז זה באמת לא כואב, זה גורם לפציעות מאוד מאוד קטנות ולא משהו משמעותי, קצת אדמומיות, לא מעבר. אם יש לך נקבוביות פעורות, שחורים בצידי האף או על האף, אני ממליצה לך להשתמש ככה ברולר. וכמובן, בואו לא נשכח את הצוואר שלנו, אנחנו תמיד עובדות עם הרולר מלמטה למעלה, כדי להרים את האור שלנו ולא להוריד אותו למטה, תמיד כלפי מעלה. אחרי השימוש ברולר אני עוברת למוצרי הטיפוח שלי. אני מאוד אוהבת להשתמש במוצרי טיפוח שהם על בסיס ג'ל, כי יש להם את המרכיב המרגיע, ואני עוברת לסרום, לפירם סרום, גם של חברת מייבן. הסרום הזה מבוסס על מזונות על, והוא משלב בתוכו גם חומצה הילרונית, מה שמעצים לחוט ומכיל גם נוגדי חמצון, הם ממש יעילים לטיפוח האור. המרקם שלו הוא ג'לי עם טקסטורה עשירה מאוד, מרגישים שזה באמת סרום עשיר, יש בו הרבה לחוט, ועם הזמן עם השימוש את תרגישי שהוא מקנה לאור נפח, רעננות, את מרגישה מאוד פרשית אחרי השימוש בסרום הזה. השילוש של הדרמה רולר יחד עם הסרום פשוט מסייעים להפחתה של קמטים ובשיפור חוזק וגמישות של האור. אחרי זה אני עוברת לריסט קרים, שזה קרם לחוט גם על בסיס ג'ל עם טקסטורה מאוד כלילה ואוורירית. הקרם הזה הוא גם בעל נוסחה של אנטי אייג'ינג שמבוססת על כל מיני רכיבי מזון על וחומצה הילרונית, וכל המרכיבים האלה שהוא מכיל בעצם גורמים לחוט, לאור להיות יותר מלוכח ולמניעה של הזדקנות מוקדמת של האור. הוא מעניק, כמו שאמרתי, לחוט, נפח לאור, רעננות, מסייע בהפחתת קמטים, קמטוטים, ומסייע בשיפור חוזק וגמישות של האור. אז ככה נראה האור שלי, הוא טיפה דמומי, אבל זה יירגע. ביום למחרת האור פשוט מרגיש כל כך בריא, כל כך טוב, האיפור יושב עליו יפה, פשוט שגרה מהממת. זהו סיסטרס, אז זה היה הסרטון להיום. אני מאוד אוהבת השימוש בדרמה רולר, מאוד אוהבת השימוש במוצרים האלה. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון וככה הוא לימד אתכם דברים חדשים. אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה למטה לפני שאתם עוזבות, ונתראה בסרטון הבא, סיסטרס.